מספר 01. וזה עלה לי, לא זוכרת כמה זה עלה לי, קבלת המעשים, לא זוכרת. הדבר הבא שקניתי זה את המברשת הזאתי, זה מברשת שפתיים, אני אפתח אותה אתכם. נורא טובה ושימושית, היא גם לא עולה הרבה כסף, היא עולה רק 3.90. זה לא הרבה. היא גם נפתחת ככה ואפשר לסגור שלא יתלכלך חצי קיצור. זה נורא טוב. הדבר האחרון שקניתי מבוסיקר זה קצתי קיצור הזה. קניתי נורא קצתי קיצור חדש. זה עלה לי 10 שקל, לא הרבה כסף, והוא גם גדול. כן. עכשיו עברנו לסקר, זה לא כל כך הרבה כמו שזה. קניתי שני חבילות מגבונים לאחר התיפור. זה עלה לי 10.90 שתיהן ביחד, וזה גם בעיפה עטוף ככה נחמד. קניתי גם מהגריסים שלי כבר הלך, ויש פה גם את זה שאפשר להחליף. בואו נפתח את זה לכם. ויש פה גם את זה שאפשר, כשזה כבר נהיה שחור אז אפשר להחליף. שימושי. טוב, דבר הבא מסתכלה זה כמה זה עולה? זה עולה 3.90. דבר הבא קניתי עיפרון שפתיים, צבע כזה. גם את זה אני אפתח אתכם, להראות לכם. לא, גם מצליחה. זה עלה לי 4 שקל. דבר הבא קניתי, אני מסתכל גם, זה כזה, עודף שבת. זה לא באמת ירוק, זה צבע ורוד, אני צריך לסוף. צבע יפה, ורוד כזה, ברדרד. קניתי מסקרה פנימיות,
והדבר האחרון קניתי סדרה שקרה הבאה גם עם כזה מספר 101. טוב, אז אני אשים את זה לשפיים. הנה זה הצבע שלו, צבע יפה.